שלום לכולם, שמי שרון זיו ביימן, אני במקצועי פסיכולוגית קלינית, חברת סגל בבית הספר למדעי ההתנהגות במכללה האקדמית תל אביב יפו, שם יש לי את הזכות להוביל את הפעילות של מכון מפרשים, ששם לעצמו למטרה, בשם החזון של המכללה, להביא את הידע המקצועי המתקדם ביותר לקהילה המקצועית, להוביל את הפעילות של מכון מפרשים, לאנשי מקצוע בתחומי הפסיכולוגיה ובריאות הנפש, במגוון קורסים ותוכניות הכשרה שמשלבות גם פעילות מחקרית ומתמקדות באינטגרציה בין תחומי טיפול, אינטגרציה בין גישות טיפול, קידום של מודלים ושיטות עבודה בתחום הפסיכולוגיה, כולל שיטות מבוססות מחקר, חדשניות, ואחד התחומים שאנחנו מדגישים בעבודתנו הוא התחום של פסיכולוגיה תעסוקתית, ארגונית, על כל הענפים שלה, מהתחום של עבודה עם ארגונים, אבחון, מיון, ייעוץ תעסוקתי, ויש לנו מגמה מובילה בארץ, שמובילה אותה דוקטור אירן דיאמן, שתכף אני אציג לכם אותה בהרחבה, ומתוך העבודה הזאת, אחד הנושאים שבהם אנחנו עוסקים, הוא פסיכולוגיה תעסוקתית, פסיכותרפיה תעסוקתית, וחלק מהקורסים במפרשים נוגעים גם בסוגיות האלה. היום הזמנו את אירן, את דוקטור אירן דיאמן, כדי לדבר איתה על תוכנית מיוחדת שאנחנו גאים, שמחים, נרגשים להציע אותה במפרשים ובמכללה הזו השנה השנייה. תוכנית הכשרה בנושא שחיקה שמתמקדת בזיהוי, מניעה והתערבות בסוגיות של שחיקה בעיר. אז אירן היא פסיכולוגית תעסוקתית, מומחית, מדריכה, היא מגמה, כמו שאמרתי לכם, היא מובילה את המגמה לפסיכולוגיה תעסוקתית בבית הספר למדעי ההתנהגות אצלנו במכללה האקדמית תל אביב יפו. היא גם יו"ר הוועדה להתמודדות עם לחץ ושחיקה בישראל, שפועלת במסגרת המועצה הלאומית לבריאות העובד במשרד הבריאות. היא הייתה יו"ר הוועדה המקצועית לאימוץ תקן איזו 45003 במכון התקנים הישראלי, שזהו תקן חדשני וייחודי שעוסק לא במכונות, אלא בקידום בריאות נפש בעבודה. והעובדה שאירן והשותפיות והשותפים שלה לעבודה הצליחו לקדם תקן שעוסק לא במכשירים, אלא תקן שעוסק באנשים ובבריאות נפש, היא הישג גדול לתחום שלנו, היא הישג גדול לפסיכולוגיה התעסוקתית, מכיוון שבאמת השמירה על הרכיב האנושי היא דבר שדורש השקעה מרובה ולפעמים זונחים אותו. אז אירן, אני אשמח אם לפני שניכנס לקורס, אולי תוכלי קצת לעזור למי ששומע אותנו להבין מה זה בעצם שחיקה, איך מגדירים אותה, ואולי קצת לשתף איך את כפסיכולוגית הגעת אל התחום הזה ומה הפך אותו למוקד של עבודתך. טוב, אז תודה רבה שרון על ההזדמנות, על ההזמנה. מפרשים זה בית מאוד יקר לנו, ואנחנו מאוד שמחים להיות שותפים באמת, גם כתלמידים שלנו וגם כעכשיו מורים ומנחים. שחיקה היא תוצר של מצבי לחץ, אבל לא מצבי לחץ לוקליים, זמניים, אלא גורמי, חשיפה לגורמי לחץ מתמשכים, תמידיים, כרוניים, שנמצאים במרחב התעסוקתי. עכשיו, למה אני אומרת במרחב התעסוקתי? הרי לא חסר לנו גורמי לחץ גם בתחומים אחרים. אני אומרת בתעסוקתי מכיוון שההגדרה הפורמלית של ברנאוט, כפי שהיא מופיעה ב-ICD-11, זה האוגדן התחלואה של ארגון הבריאות העולמי, מגדירה את זה כסינדרום פסיכולוגי נפשי עם תהודה בריאותית מאוד מאוד חזקה, בריאות פיזיולוגית, כן? שהמקור שלה הוא מלחצים תעסוקתיים. זאת אומרת, ברנאוט במהות הבסיסית שלו קשור לעולם התעסוקה. אני אפתח סוגריים ואני אגיד שאנחנו יודעים גם אינטואיטיבית וגם מחקרית ששחיקה כתהליך מתקיימת גם במרחבי חיים אחרים. אנחנו אינטואיטיבית יודעים שיש גם שחיקה זוגית, גם שחיקה הורית, גם שחיקות אחרות. האם זה אותו דבר או לא? אני לא אפתח את זה כאן, זה דיון שלם בספרות, במחקר. אבל צריך להגיד ששחיקה במופע הפורמלי שלה, בהגדרה הפורמלית שלה ב-ICD-11 וגם בספרות,
מוגדרת כסינדרום נפשי שהוא תוצר מחשיפה מתמשכת לגורמי לחץ מוגזמים, תובעניים בעבודה, וזאת לא תופעה לוקלית בזמן. מה זה אומר? שאם היה לי שבוע קשה, אני לא שחוקה, אני עייפה מאוד, אני לחוצה אולי, אבל אני לא שחוקה. שחוקה, משהו מאוד, מרכיב מאוד מהותי בהגדרה שלה, זה היותה מתהווה לאורך זמן, ובחשיפה מאוד מצטברת של דרישות ושל גורמי לחץ שהם בהפרזה, במוגזמות ובהלחול איתי, מייצרים את הפגיעה שהם מייצרים. עכשיו, מה זה הפגיעה הזאת? מה זה הפגיעה שאנחנו מדברים עליה בשחיקה? היא מורכבת בעצם מנגיד שלושה מוקדים עיקריים. אחד זה השחיקה הפיזית, עם לאות, עייפות, אבל שוב, זאת לא עייפות של יום עבודה קשה, זה עייפות עמוקה מאוד, תשישות מאוד עמוקה פיזית, מנטלית, המרכיב השני, זאת אומרת, במטאפורה גסה, יש איזו תחושה שהראש הוא דייסה, קשה לי להתרכז, קשה לי, אני קורא דברים שלוש פעמים, קשה לי לקבל החלטות, אני מרגיש שזה לאות קוגניטיבית. החלק השלישי הוא המרכיב הרגשי, שזאת איזושהי לאות רגשית כזאת שגורמת לי בעצם איזושהי תחושה של ניתוק, של חוסר מחוברות רגשי, של אובדן תשוקה, אובדן בהקשר תעסוקתי. אני מרגיש שאין לי חמלה יותר כלפי מטופלים אם אני עובדת בתחום טיפולי. אז זאת ככה היריעה הכללית של ההגדרה. אז אני מבינה ששחיקה היא יש לה, כמו שאמרתי, ביתים רופניים, חשיבתיים ורגשיים, נפשיים, והיא לא יום קשה, אלא משהו כזה שסינדרום שאפילו מופיין בספר ההבחנות הפסיכיאטריות, וכאילו מכירים בו, וכתוצאה מלחץ דחק מתמשך במקומות עבודה, וזה יכול להיות גם במערכות אחרות, ויש היום כלים מוכרים לטפל בזה? אז יש כל מיני סוגיות שעולות, ואנחנו בתוכן, בהתפתחות של העבודה שלנו עם שחיקה. עולה השאלה הראשונה, עוד לפני הטיפול, שאלת האבחון. איך אתה מאבחן שחיקה? וזה לא משנה כרגע אם אתה עובד בארגון ואתה צריך לבדוק שחיקה ארגונית או שחיקה בתוך ארגון, וגם במופע בקליניקה, באיזה אופן אתה כמטפל, ואנחנו, תכף אני מדבר על זה, אולי אנחנו בקורס גם נוגעים בזווית הזאת, האם כמטפל אתה יודע להבחין בין מצב של דיכאון לשחיקה, שזו אחת השאלות המתעתעות והמאתגרות ביותר שיש, כי המופע הוא מאוד דומה. גם בדיכאון אנחנו מוצאים את הלאות ואת הניכור ואת ההתנתקות ואת האובדן תשוקה ואת את הדכדוך הזה, את התמונה הזאת של הדכדוך, והמסלול, אני בכוונה מתחילה עם העניין של האבחון, כי האבחון הוא קריטי לטיפול. זה מסע, זה פרוטוקול טיפולי אחר. והטיפול יהיה שונה בין דיכאון לשחיקה. הטיפול יהיה שונה בין דיכאון לשחיקה. את יכולה ככה, אני ברור שזה לא יהיה כל הקורס, וזה על רגל אחת, אבל כדי לסבר את הדעת של, של, של השומעים שלנו, מה למשל יכול להיות הבדל? כדוגמה, ברור שזה לא יחסה את כל העירייה. כן, זה ממש לא יחסה, אבל היות שאנחנו אומרים ששחיקה היא תופעה תעסוקתית, הזיהוי והפיצוח והטיפול במרכיבים של המסע התעסוקתי יהיו הרבה יותר דומיננטיים. אנחנו נכנסים לשם יותר ארוך. עכשיו, זה הרבה יותר מורכב, כי גם, וזה מאוד תלוי שוב, זה חוזר לשאלת האבחון, כי יש משהו בשחיקה, שאחד המאפיינים זה שיש מסע של התרוקנות. מה שבדיכאון לא תמיד קיים, אתה מוצא מצב של ריקנות. בשחיקה אתה מוצא איזשהו תהליך שאתה כמטפל פוגש אותו, אבל לפעמים אתה גם רואה אותו בסופו, שהיה תהליך של התרוקנות, הוא היה עובד מעולה, מצטיין, מלא אנרגיה, מלא תשוקה, עם אמונה מאוד גדולה בעשייה שלו, והוא חווה את ההתרוקנות הזאת של הופפול, שמדבר על זה, כן, בתיאוריית שימור המשאבים, הוא מדבר על מין התרוקנות משאבים כמסבירה תופעות של לחץ מתמשך ושל היווצרות של שחיקה.
ואז הטיפול באמת נוגע בתהליך הזה של של אובדן המשאבים וההחזרה של המשאבים דרך המסלול התעסוקתי. לכן במידה רבה הטיפול בשחיקה זה לא שהוא לא יכול להיות גם במסגרות אחרות כמובן, אבל הוא מאוד יושב על השולחן של פסיכולוגיה תעסוקתית בגלל ה... בשינויים במקום העבודה כן, או זה מאוד בעבודה על תלוי. הפרט. זה מאוד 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 תלוי. יש, זה גם בשחיקה יש לה הרבה מופעים והרבה צדדים והרבה סיבות, וזה מאוד תלוי. לפעמים הדבר הקריטי החשוב לעשות הוא לגרום לאדם לצאת מהסביבה הרעילה שגורמת להתרוקנות. זה בוודאי קורה במצבים של התאמרות, שהתאמרות היא מוגדרת כאחד ממקרי הקיצון של גורמי לחץ בעבודה שמייצרים שקשורים לשחיקה, אבל זה באמת מקרה קיצון. אבל בהתאמרות הרבה פעמים אתה צריך קודם כל לצאת מהסביבה הרעילה כדי בכלל להתחיל איזשהו תהליך טיפולי. אבל צריך להגיד שהנגיעה בקליניקה היא רק היבט מסוים מאוד בתוך הקורס, כי בסופו של דבר מרכז הכובד כרגע של העשייה שלנו הוא בתחום התקינה, לפחות בעולם האיזו, עד כמה שאני יודעת, ואומר, אנחנו מגנים על העובדים מגורמי סיכון פסיכולוגיים, וזה תקן שבא ואומר, הוא מנפץ גם גישה קודמת שהייתה הרבה מאוד שנים בארגונים, שכל הנושא של איכות חיים נפשית זה לא שלי כמנהל, כאילו... אתה תעשה ספורט, לתחביבים, אתה קצת מדוכא, לך לטיפול, אבל אני מנהל, אני צריך לדאוג לזה שיהיה לך סביבת עבודה תקינה, ו... אין לי אחריות על ה-well-being שלך. אבל מה פתאום ה-well-being? עד היום, דרך אגב, כשאני פוגשת מנהלים, זה אתה פוגש קודם כל איזה, חוץ מארגונים שכבר עוברים תהליך מוכן בשל יותר, אתה פוגש ארגונים של פעם, שמנהלים באים ואומרים, על מה... מה זה, למה זה שלי? למה איכות חיים נפשית של האדם יושבת אצלי כתקן? וזה לא ברור מאליו. זה דרמה, זה דרמה גדולה שקורית. זה מקובל בעולם? איפה אנחנו ביחס לעולם? אנחנו מיישרים קו, אנחנו גם פרסמנו את התקן, אימצנו את התקן בישראל ממש בסמוך לפרסום שלו באירופה. צריך להגיד שכל הכבוד צלש למכון התקנים בהקשר הזה שהבין את החשיבות של התקן. בדרך כלל לאמץ תקן בינלאומי זה תהליך של כמה שנים, פה תוך כמה חודשים כינסנו ועדה מקצועית ופרסמנו את זה וזה בשטח. ולכן חלק גדול מהקורס בעצם מיועד גם להכיר את התקן הזה, שזה מסמך כמו סילבוס של איזה קורס טוב אצלנו בפסיכולוגיה תעסוקתית ארגונית. זה מסמך מאוד מרשים שבעצם בא ואומר לאותו מנהל סקפטי, זה כן אחריות שלך. והנה, אלה ההנחיות, אלה הדברים שחשוב לעשות כדי להיות מודע ולקדם בצורה מדויקת את התחום הזה. אני מבינה שהקורס והנושא הם רלוונטיים גם לפסיכולוגים תעסוקתיים שעובדים ברמה הפרטנית ופוגשים עובדים שסובלים משחיקה וצריכים לזהות, להבחן ולחשוב איך הם יכולים לעזור לאותם עובדים להתמודד עם השחיקה, וגם לאנשים שעובדים יותר ברמה המערכתית וצריכים לחשוב מערכתית איך לזהות שחיקה, למנוע, שזה חלק מאוד חשוב, ולטפל יותר ברמה המערכתית, שהקורס נע בין הרמה הפרטנית טיפולית לרמה המערכתית מניעתית אבחונית. אז אולי זה הזמן ככה לשאול, את יכולה ככה להגיד, לעזור לאנשים ששומעים אותנו להבין מהו הקורס, מה המטרות שלו, ואחר כך נדבר מה התכנים שלו. אז את באמת אומרת בצורה מדויקת שזה קצת גם וגם, שזה לא טריוויאלי, הייתה לנו התלבטות. זה לא טריוויאלי באותו קורס לשלב כלים וחשיבה מערכתית וארגונית יחד עם כלים וחשיבה ברמת הפרט ובקליניקה, שזה בכלל לפעמים עולם שונה. והייתה לנו איזושהי החלטה אסטרטגית שבוודאי גם מתאימה לתחום שלנו בפסיכולוגיה התעסוקתית, שאנחנו נמצאים גם וגם.
אנחנו גם בקליניקה, ואנחנו גם בארגון, ואנחנו גם במערכת, ולכן, והשחיקה כתופעה נמצאת בכל המרחבים האלה, ולכן הייתה לנו איזושהי בחירה אסטרטגית שהקורס הזה יוכל לשקף את העשייה, לא רק שלנו כפסיכולוגים תעסוקתיים, ולא רק שלנו כפסיכולוגים בכלל. צריך להגיד ששילבנו גם במחזורים קודמים, וגם אנחנו מקווים במחזור הבא, גם אנשים שהם לא פסיכולוגים, אבל הם עם רקע מתאים ועם עבודה רלוונטית בתחום ארגוני או בתחום הייעוץ. היו לנו גם עובדים סוציאליים שמחראים על תחום למשל של רווחה בארגון, וזה היה מאוד חשוב ההשתתפות שלהם, הם גם תרמו מאוד וגם נתרמו, וזה בסופו של דבר כשאנחנו מדברים על שחיקה, זו תופעה רב תחומית, יש בה גם רופאים וגם פסיכיאטרים וגם עובדים סוציאליים וגם יועצים ארגוניים כמובן, אז אנחנו מנסים בקורס הזה גם להסתכל על זה במבט רב תחומי כזה, ולאפשר רלוונטיות לאנשי מקצוע מכל מיני תחומים. ברור שהדגש שלנו הוא הקליידוסקופ הזה שלנו, קליידוסקופ פסיכולוגי. אז קצת על מה התכנים בקורס. אנחנו מתחילים מיסודות של שחיקה, ואנחנו מתחילים מהיסודות האלה מכיוון שכולנו חושבים שאנחנו יודעים מה זה שחיקה, אבל הרבה מאוד, כולל פסיכולוגים, לא באמת יודעים מה זה שחיקה. יש הגדרות, יש מודלים, יש תיאוריות, יש כלי מדידה, יש עומק מאוד רחב למושג הזה, שיש לו זרועות גם בתחום הפסיכולוגי, אבל גם בתחום הפילוסופי, וגם בתחום גם בתחום החברתי-סוציולוגי, כי אם קצת חושבים על זה, שחיקה היא גם תופעה חברתית-סוציולוגית, זה לא רק לוקלי של הפרט או של המערכת הלוקלית. אז אנחנו מתחילים עם איזשהו מבט קליידוסקופ של יסודות בעזרת הסתכלות על ההיבטים הרפואיים, פיזיולוגיים של לחץ ושחיקה, על ההיבטים המשפטיים של שחיקה. צריך להגיד שברגע ששחיקה מופיעה ב-ICD-11, יש לה שם, עם מושג מוגדר, יש לזה היבטים משפטיים. זאת אומרת, לכאורה עובד היום יכול לתבוע את ארגונו. יכול לתבוע את ארגונו על שחיקה. בדיוק היום פגשתי איזה סטודנט ששאל אותי אם אפשר לתבוע את הארגון שהוא לומד בו על שחיקה, שזה עולם שעוד לא נפתח בכלל, ואני אבל זה הולך למקום הזה, הפרט אל מול הזכויות שלו לרווחה, לאיכות חיים נפשית, לחוסר פגיעה בצרכים הבסיסיים שלו וכולי. יש רגישות מאוד גבוהה, ובחלק ממדינות אירופה זה כבר מאוד פעיל, בישראל עדיין לא מאוד, אבל יש כבר תביעות משפטיות, ויש גם פניות לביטוח לאומי על נכות על רקע פגיעות שחיקה וכולי. אז היסודות האלה הם מאוד חשובים, איתם אנחנו מתחילים בקלקדוסקופ הזה הרב תחומי. אנחנו מלמדים ומדברים על כלי מדידה לשחיקה, איך מודדים שחיקה ברמת הארגון, ברמת צוותים, ברמת ניהול, ברמת איך אתה מדייק את המדידה. אנחנו מכירים כל מיני כלים שאנחנו נתנסה בהם גם. אנחנו נדבר בקורס על התערבויות ארגוניות, איך בונים התערבות ארגונית מדויקת, איך מגדירים יעדים בהתערבות ארגונית, איך מבצעים אותה. אנחנו עושים גם סימולציה של עבודה בקבוצות, וגם יש לנו את הזווית הטיפולית, יש לנו מושב שלם על הנושא של ייעוץ וטיפול תעסוקתי בשחיקה, עם הצגת מקרים של דוקטור מאור כלפון, חכמגרי ועדי שפירה, מושב גם כן מרתק. צריך להגיד שהקורס הוא הוראתי, אבל הוא עם הרבה מאוד דיונים, והרבה גם סימולציות והתנסויות, גם בכלים וגם בפרקט. זה אולי הזמן להגיד שבאמת הקורס הוא עבר פעמיים כבר בשנה שעברה וזכה, אנחנו מלמדים הרבה קורסים ומפרסים, לא רבים זוכים לכאלה תגובות אוהדות מהלומדות והלומדים, ובאמת ציונים לשבח לצוות ההוראה. צוות ההוראה הוא רחב, נכון? זאת אומרת,
בעצם את מרכזת את הקורס ומזמינה מרצים מומחים. את רוצה קצת לספר על הצוות? כן, אז אני באמת מרכזת, אני עושה את זה עם שותפות שלי לסגל המגמה, דוקטור מאור כלפון חכמיגרי ודוקטור הילה סגל, ואנחנו עם באמת סגל הוראה, אני חושבת, באמת מוביל מאוד בתחום הזה, כולל פרופסור שרון טוקר, שאני חושבת שאפשר להגדיר אותה כאחת ממומחי השחיקה הגדולים בעולם, פרופסור שמואל מלמד, שהוא מחלוצי חקר השחיקה, דוקטור אורית קמיר, שאיתה היה לי מסע מרתק של לחבר את מושג כבוד האדם לנושא של השחיקה, ואני חושבת שיצא תוצר מאוד מאוד יפה שיש לו גם כן נוכחות בתוך הקורס הזה, ועוד רבים אחרים. הבחירה שלנו הלוגיסטית הלא פשוטה, צריך להגיד, זה קשה יותר לבנות קורס עם ריבוי זוויות וריבוי דוברים, אבל היה לנו מאוד חשוב לעשות את זה, כי זאת בעינינו הדרך הנכונה להבין שחיקה. יש לה הרבה מאוד היבטים, ואני חושבת שמומחי שחיקה צריכים להכיר את ההיבט הפיזיולוגי והרפואי והמשפטי והסוציולוגי והקליניקה והארגון, וזה באמת הופך, אני מדברת הרבה עם בוגרי המחזורים הקודמים, והם באמת מספרים לי הם מרגישים שהם מצליחים ליישם בעבודה שלהם הרבה מאוד דברים שעלו בקורס הזה. זה פתח להם הסתכלות אחרת על דברים וגם נתן להם כלים, אז אני מקווה שאנחנו באמת עושים את הדברים בצורה מדויקת ונכונה. אז באמת המשובים הם מצוינים, ואני אשמח, כמו שאת אומרת, אם אנשים אומרים שהם יכולים ליישם ככה, מה בתפיסה שלך כמרכזת את הקורס, ומי שמובילה, אחת המובילות של התחום בארץ ומובילה את הקורס, אם מה את מצפה שאנשים שמשתתפים בקורס יצאו? מה את חושבת שהם יוצאים לארגז הכלים המקצועי שלהם? אני חושבת שקודם כל הבנת עומק של התופעה, שהיא מאוד נחוצה, בין אם אתה מטפל בקליניקה ובין אם אתה יועץ ארגוני או אחראי על תחום הרווחה, אתה צריך להבין את העומק של התופעה ואת הרוחב שלה, ואני חושבת שהקורס הזה מספק, וזה נותן איזה מבט עשיר מאוד מבחינה מקצועית על המופעים של התופעה ועל האפשרויות של ההתערבות בה. אז זה דבר בעיניי בסיסי. דבר שני, הידע הוא ידע מאוד יישומי, זאת אומרת זה לא תיאוריות רק ומודלים, אלא זה ידע לגבי תקן איזו. אני חושבת שאיש מקצוע היום צריך להכיר, ולא משנה כרגע איזה איש מקצוע, אתה צריך להכיר את התקן הזה, מכיוון שארגונים מחפשים אנשי מקצוע שיעזרו להם להבין את התקן הזה ולהטמיע אותו ולפרש אותו. הוא תקן שנותן הנחיות על מה לעשות, אבל הוא לא אומר איך. והרבה מאוד ארגונים היום מחפשים, ואני חושבת שבוגרי שני המחזורים הקודמים שלנו באמת, יודעים הרבה יותר טוב עכשיו לעבוד גם בייעוץ לגבי התקן הזה. אז גם הידע פה הוא חשוב, וגם כלים. אני חושבת שבוגרים יוצאים עם כלי מדידה שהם מתנסים בהם, הם יוצאים עם ארגז כלים לאיך בונים תוכנית התערבות. ולגבי הקליניקה, אני חושבת שהם יוצאים, אני אגיד בצורה יותר צנועה יחסית לזווית הארגונית, כי אנחנו בשלב של לפתח את הנושא הזה. הפרוטוקול של הטיפול בשחיקה הוא לא סיפור גמור עדיין, הוא בהתהוות, ואני חושבת שמי שעובר את הקורס הזה מקבל איזה מקפצה להתהוות הזאת. כן, אפשרות לקחת חלק בהתהוות, זה ממש תחום בהתהוות. כן. זאת אומרת, אנחנו מדברים בעצם על בריאות הנפש של עולם העבודה, שהוא תחום שאינו מובן מאליו, ושאתם בעצם גורמים מובילים ביצירה שלו, ומי שמשתכח לשאול אם יש דברים שאת ככה עוד לפני שאנחנו מסיימים את השיחה שלנו הזאת, רוצה לחדד, להדגיש, להוסיף. אני חושבת ש יש פה איזשהו מפגש בין תחום שהוא מצד אחד תחום מאוד גלובלי ובינלאומי, הרבה מאוד ועדות ופורומים וכנסים וז'ורנלים
ומצד שני הוא מאוד נוכח בתוך החיים של הארגונים ושל זה, ובצד הנוסף שלו הוא גם מאוד בחוויה אישית, זאת אומרת אני מלמדת כל מיני תחומים גם במסגרת כמרצה במכלל, וזה וגם בתוכניות העשרה כאלה, וזה באמת הנושא שאני מקבלת אליו הכי הרבה חיבור, כי מהרגע הראשון אנשים מהנהנים, הדבר הזה מוכר, וזה אני אומרת, שחיקה היא לא רק, זה לא רק עבודה, אנחנו כולנו שם, אנחנו חברה משוגעת שעובדת בתנאי הספק ותפוקה ועודף עבודה והישגיות ופורמו נוראי שמחרסם ובעיה מאוד גדולה של זמן, לא במובן הפשטני של זמן, של להספיק, אלא במובן הזה שזמן עובר מהר מדי וזמן לא נשלט, ובמובן הזה של חוויה עמוקה שהזמן הוא קטוע, זה משבר גדול, ואני חושבת שזה מפגש בין המקצועי, הגלובלי, הרחב, התיאורטי, לחוויה מאוד אישית כמעט של כולנו, מעטים, ברי מזל, נמצאים באיזשהו מקום אחר, אבל אנחנו כולנו עובדים בתנאים, עובדים וחיים בתנאים מלחיצים, ואם לא בעבודה, אז רק צריך לצאת לרחוב ולכביש, ואתה כבר חווה את גורמי הלחץ בהיבטים אחרים. רוצה מאוד מאוד להודות לך, ולצוות, למאור ולעילה ולכל צוות המרצים שפירטת, על זה שאתם באמת יוצרים מציאות, יוצרים שפה חדשה וסוחפים את אנשי הפסיכולוגיה, הפסיכולוגיה התעסוקתית, ומעבר לזה את אנשי המקצועות האחרים שעוסקים בנפש האדם, להכניס את הפסיכולוגיה לתוך עולם העבודה, זאת שליחות, ותודה שאתם מובילים את זה, ומעבר לזה אנשים מדווחים על הנאה עצומה בקורס ועל התפתחות אישית, אז אתם מוזמנים, אירן, מאור, אילה וכל הצוות יחכו, וכל צוות המרצים שהם המובילים בעולם ובארץ, ואתם מוזמנים לבקש פרטים נוספים, להירשם, ונשמח לראות אתכם ולהיות שותפים ביחד איתכם ליצירת מציאות טובה יותר בעולם העבודה ומעבר לו. אז תודה אירן על כל העשייה ועל השיחה המרתקת הזו, שכמה שאני מכירה את הדברים, לימדה אותי. תודה. תודה, תודה לך שרון, תודה למפרשים.